אז היי. אנחנו היום עושים את האתגר הזה המורעל, אנחנו בוחרים משהו ובוחרים אותו. אז יש אחד מורעל, ואז הוא נגיד בוחר את המורעל שלו, הוא מראה לכם את המורעל, מחזיר אותו, אין לו רוע. ואז היא פשוט אוכלת הכל, ואז אם היא מראה את המורעל היא מתה. יאללה, מתחילים. תעצום אותנו. טוב. תעצמי. זה. הלאה. אתה מתחיל. טוב, אני מתחיל. 3, 4. מה? מורעל. נו די, לא בא לי. עוד פעם, לא רוצה שוב. חיה. תגידו על הצוות. בואו כבר. אתה רציני? תראה איך הוא מרחב. טוב, אנחנו ממשיכים שוב. אוקיי. בחרתי. את מתחילה. סבבה, תורי. סגור. אני אורל רק מהחרה הזה. בסדר. טוב. בסדר. סבבה. סבבה. סגור. סבבה. שמיעה טובה, בואנה, מה זה? יואו, איזה אלופה. את מוכנה רגע ללעוס? 3, 4. סבבה. יש! וואו! לא. The boy's a loser. פוי, הזבל! תורך, תמשיכי. הפסדת. לוזרית. זה מה זה לא היה נעים שתכירו, זה מה זה לא יפה, יאללה ביי. זה גם היה לא טעים האמת. ביי.